כבוד מעלת הרבנים הנכבדים, כל אחד כבודו ומעלתו, הצופים, המאזינים, הגבאים העיקרים, קהל הקדוש הנכבד. הפרשה מתחילה ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך, ממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. ועשך לגוי גדול, ועברך בגדלה שמך, ויהיה ברכה. ועברך מברכך, ומקללך האור, ונברוכו בך כל משפחות האדמה. אחרי זה כתוב, ויהיה לך אברהם כאשר דבר אליו השם. אומר רש"י, לך לך להנאתך ולטובתך. אמר לו, כאן אין לו ילדים, כשיבוא לארץ יהיה לו ברכה והצלחה. ואחרי זה אומר, ואעשך לגוי גדול ואברכך וגדלה שמך. אז אומר רש"י, שמעכשיו אתה תברך את האחרים. דבר אחר, ואעשך לגוי גדול, זה שאומרים אלוהי אברהם. והברכה זה שאומרים אלוהי יצחק, והגדלה שמך זה שאומרים אלוהי יעקב. יכול יהיו חותמים בכולם, תלמוד לומר, והיה ברכה, בך חותמים ולא בהם. כאילו חס וחלילה היה, אבל מבינו היה אלו שפקות, יכול יחתמו בכולם, לא, יחתמו רק בך, ברוך אתה השם מגן אברהם. מה היה? על מה מה אמנה מה כדעתין היה על אברהם עכשיו צריכים להגיד לו לפייס אותו כביכול לומר לו את הדברים האלה כולם. אנחנו נקרא בהפטרה ייתן כעפר חרבו. והגמרא אומרת שפעם אחת היה בעיה שהקיסר רצה להוציא איזה חוק נגד היהודים, אז שלחו את נחום איש גמזו, אמרו לו, כך זה שוחד, זה מרגליות וזהב, תלך תתן לקיסר. טוב, אמר בסדר. אמרו לו, נשלח לך שוטרים, שומרים. אמר לו, מה שוטרים, מה שומרים? הלך, הגיע לזה בית מלון, ואחד שאל אותו, מה יש לך בקופסה הזאת? אמר לו, יש מרגליות, אני רוצה לקחת את הקיסר. טוב, נכנס לחניה, בנחום יש גם זו לתוך החדר שלו. הגוי הזה לקח את האבנים טובות ומרגליות ושם שם אבנים ועפר. כשבא נחום יש גם זו לפני הקיסר ופתחו את המתנה, מה ראו? עפר. אז התחילו לגיד, אמרו, צוחקים עליך, לא עגם עליך, והתחילו. בא אליהו הנביא, אמר לו, אולי זה מעפר של אברהם אבינו. אמר המלך, ככה? אני יש איזו מלחמה באיזה מקום מסוים, כמה שנים לא הצלחתי, תביאו את העפר הזה. לקחו את העפר וזרקו את זה, יצא מזה חרבות. אז אמר המלך, תמלו את הקופסה הזאת בהרגלויות. מלו. חזר, שאלו אותה, מה זה? אז אמר להם ככה, ככה סתרו את הבית שלהם, וכולם לקחו את העפר, הלכו למלך, אנחנו, העפר הזה, אנחנו, אתם עשיתם, טוב, ננסה. היה לו אסירים, צריכים להרוג אותם, מגיע להם מוות. ניסו עליהם, שום דבר. אמר, אתם עשיתם, מגיע לכם את המוות. ואני, הדבר הזה. אנחנו אומרים, ברוך אתה השם, מגן אברהם. אנחנו ילדים חלל ללחם, לא יודעים את כותד, לא יודעים כלום. אנחנו נותנים כמו עפר של אברהם אבינו, שהשם יעזר לנו שנאבד את האויבים ואת הסועים שלנו, בלי שום מלחמות, לא תותחים, לא פצצות, לא שום דבר, אלא מגן אברהם. זה שאנחנו מבקשים. אחרי זה כתוב, וילך אברהם, כאשר דבר אליו השם, אמר אברהם אבינו, אתה עכשיו אומר לי, תן לך וברכה וגדלה שמך ויהיה ברכה. אומר, אני הולך לשם שמיים. השם אמר לי ללכת, אני הולך. לא צריך, אני לא צריך לקבל את כל ההטבות האלה. כמו שאומר אור החיים הקדוש, הוא אומר,
להיות משומע את הטבות האלה, בוודאי שירוץ ויעשה את רצון הבורא. אבל אברהם אבינו אמר, אני רוצה לעשות רצון הבורא בלי שום הטבות האלה כולם. ולכן אנחנו שאומרים בשם ייחוד, אומרים בשם ייחוד קודשי הברך ושחי דרעיל, בא לקיים מצווה הזו, לעשות נחת רוח ליוצרנו, ולעשות רצון בוראנו, זה הכל. אומר הרב חידה עליו השלום, היה רב גדול, אני לא מזכיר את שמו, גאון עצום, שלגלג על השם ייחוד. מה אתם אומרים שם ייחוד? מה בשביל מה צריך שם ייחוד? אז אומר הרב חידה, בפירושו למגילת רות, בהקדמה שלו, ועל כן טעה והתיר לגלח בחול המועד. טעה של... كما شدقلك على شم يحول أضعى وتلها قلع بحول الموعد ما كشه زي لزي كل تورا كل لموت تورا بأين بو كدوشة بأين بو رشم شمايم أدام يخول تعوت أبقى كشيش شهتاد شمية يلا شم شمايم ده دبار دبار حشوب موت أيا على بشرة ورهب حاد شايا أهيب كخل يتبديح أما شبام با إذا حخام حاد הביא ספר שהוא כתב, חידושים על התורה. אז אמר לרב, תן לי כתב הסכמה. התחיל לקרוא, אמר לו, בעל הספר, אמר לו, אדוני הרב, בספר הזה, אתה חושב שאני הבאתי משהו מהתורה או מהגמרה? אין מילה אחת של התורה ולא גמרה בפנים. הכל שלי. אמר, אם ככה תלך, אני לא נותן לך. מה אתן לך אני? אם זה הכל שלך, מה אני אתן לך? זה הדבר הזה. אדם שבא מתפאר בכוחו, כוחי ועוצם ידי, אין לזה שום חשיבות בדבר הזה. אחרי זה כתוב בפרשה, ויהי ריב בין רועי מקנה אברהם, ובין רועי מקנה לוט, והקנעני והפרזי אז יושב בארץ. ויאמר אברהם אל לוט, אנה תהי מריבה ביני לבינך, ובין רועי ובין רועיך, כאנשים אחים אנחנו. הרועים של לוט היו אורחים, ואם זה שדה, נכנסים אוכלים. טוב, הבימות היום אוכלים. ואם בעלי השדה צועקים, מה אתם עושים? אנחנו זרענו, מה זה? זה ראש מיטה שהפקר. מה אתם עושים? אמרים, נה, הרועים שלות. השם נתן את כל הארץ לאברהם אבינו. אברהם אבינו אין לו בנים. מי יורש אותו? זה לוט. אז לכן מותר. אז התחילו להריב. אומר לו, אברהם אבינו, והקנעני עוד בארץ. ועוד, מי מה שאתה יורש אותי? אם אני יורש אותי, בן ביתי, לעזר יורש אותי, לא אתה. אבל אני מבטיח לי, הקדוש ברוך הוא בן, מה אתה עושה את הדברים האלה? אמר לו, ברגע שהרועים רבים ביניהם, אחר כך ירים ביני לביניך. זה כמו שאומרים, לפעמים ילדים של השכנים מתקוטטים. ילד אמר מילה לילד שני, מתקוטט. אז אם האבות פקחים, אז משתקים את זה, משתקים את זה, חזק ברוך. ואם האבות, אמרתי, ככה ילד שלי, מתחילים מרים, מתחילים את קוטט, מתחילים מהרועים, מתחילים כבר מהאבות. ואז הוא מה שהולך מזה שנאה גדולה. כתוב, בדקת דמיה, כיוון דרווח רווח. אם יש מים זורמים, אז אם הם מתחילים לזרום ופורצים את ה... אז ממשיכים הלאה. מריב, אדם לא יכול לתאר, לא יודע מה יצא מזה, איזה מחלוקת יצא מהדבר הזה כולו, כמה שהדבר הזה הוא חמור מאוד. אני עוד נמצא בפרשה. אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, ואשר אמר לאברהם, אחרי פרד לוט מעמו, שנע עיניך, וראה מן המקום אשר אתה שם, צפונה ונגבה וקדמה וימה.
כי את כל הארץ שאתה רואה, לך אתננה ולזרעך עד עולם. ושמתי את דרכה כעפר הארץ, אשר מוכל איש למנות את עפר הארץ, גם זרעך ימנה. אז הברכה שמברכים את אברהם אבינו, בזה גם כבוד האדמו"ר יתברך, גם זרעך ימנה. אומר לקדוש ברוך הוא, תעמוד ותראה, תראה צפון, נגבה, מרום, מזרח, ימה. אומר אורחים הקדוש, מה יכול לראות אברהם אבינו? אין לו משקפת, אין לו טלסקופ. הוא יכול לעמוד להסתכל קילומטר, 2 קילומטר, כמה יכול להסתכל? אומר לו, שם תראה את זה, כן, בשבילך הכל. אז אומר אורחים הקדוש, אומר, כי כל הארץ, אני ידוע כשיעור חוש הראות, הוא מוגבל באדם. וכאן עשה לו הקדוש ברוך הוא נס, שנתקרבו קצות הארץ, וראה את הכל. ובאמצעות הדבר הזה, החזיק בכל הארץ. הוא עומד ומסתכל, וכל הארץ התקרבה באה אליו. ואין לך חזקה גדולה מזאת. חזקה, האדם מחזיק ערכה, הולך 4 עמוד מחזיק בה. כאן כל הארץ באה והתקרבה אליו. ואומר, ולא תתמח בדבר הזה, שהרי מצינו שקפצה הארץ לעבדו, וגם התקפלה תחת בניו. אמר לו, הדוגמה, כי הולך אל העז, אמר, היום באתי. איך היום באת? מחברון עד שהגיע לערם נהריים, לוקח כמה ימים, כמה שבועות, מרינה הפרי הזה, היום אני לקטתי אותו, היום באתי. אז הארץ, ועוד, יעקב אבינו שוכב, אמר לו, הארץ הראתה שוכב עליה, לך את עננה וזרעיך. כמה יעקב אבינו שוכב, כמה יכול להיות? מטר על חצי מטר. כמה... 2 מטר על 0.5 מטר. אלא מה? הקדוש ברוך הוא קיפל את כל הארץ ואמר לו, ככה לך את עננה שתהיה נוחה להיכבש בפניו. אחרי זה כתוב, היה מלחמה בין אמרפל מלך שנער, וראשי אומר, אמרפל זה נמרוד. שאמר לו לאברהם אבינו, פול, טיפול בתוך כבשן האש. ואחרי זה כתוב, שתה מלחמה, ובסוף לקחו את לוט בן אברהם, בן אחי אברהם. וישמע אברהם כנשבע אחיו. לא אחיו לוט. הוא בן אחיו, בן הרן. מה זה כנשבע אחיו? מה אתה הולך לדחם של לוט? הלי לוט רק ראה את סדום, הלך אחרי סדום. עזב אותך והלך. וכתוב, וגם לוט הולך את אברהם, היה לוט צאן ובקר, בגלל שהלכת עם אברהם, קיבלת. אז מה אתה הולך להציל אותו? ועוד, מה פתאום אחיו נשבע אחיו? אלא לוט היה דומה לאברהם אבינו. כשאמרפל זה נמרוד, כבש את לוט, אמר לו, תשמע, אני אתן לך עכשיו מכות, אני אתן לך ככה. אמר לו, מה אתה רוצה ממני? אמר, תשתוק, אני אגיד עליך, אתה אברהם, אתה תשתוק. אמר, טוב, אני אשתוק. התחיל למרות לומר, אתם רואים? אברהם אבינו, כשן האש, אני שלחתי אותו, והוא יצא ולהילחם. הנה, עכשיו אני כבשתי אותו, הוא עכשיו שבוי אצלי. הנה הוא כבוש. הנה הוא השבוי. הנה אברהם כשבוי. איזה חילול השם היה מזה? גדול. השם אמר לאברהם, הכל תכבוש אתה, עכשיו הוא כבוש, הוא שבוי. אז שמע שנשבע אחי שדומה לו, ונמרוד, הוא בא מתפעם בדבר הזה, לכן יצא להילחם, בכדי להציל את, שלא יהיה חילול השם חס וחלילה. כתוב ככה, הוא אומר, כי צדק מלך שלם הוציא לחם ויין,
והוא כאל, כהן לאל עליון. וי ורחם וי אמר, וי אומר, ברוך אברהם לאל עליון, קונה שמיים וארץ. הוא ברוך אל עליון. אמר הקדוש ברוך הוא, ככה מתחילים, קודם כל ברוך אל עליון. ואחר כך אתה אומר ברוך אברהם אבינו. על כן, הכהונה יצאה ממנו ועברה לאברהם אבינו. אותו דבר היה עם נבוכדנצר. היה המלך הרוח הישן, וחזקיה היה חולה. בא ישעיה ואמר לו, תחזור בתשובה, עוד מעט הוא ימות. אמר לו, אני חזור בתשובה, אבל אני לא אמות. אמר לו, לא, זה גזור בשמיים שאתה הולך למות. אמר לו חזקיה לישעיה, כלני בעדך וצא. מחזקה לי מפי אבי הבא, אפילו חרב חדה מונחת על צברו של אדם, לא יתייאש מן הרחמים. אז הפך את היסב את פניו אל הקיר, והתפלל מקירות ליבו. אתם תראו לכם, בא נביא, והוא אומר לו, עוד מעט הולך למות. איזה תשובה הזאת? איזה עבדו יגיד? מקירות ליבו התפלל. אמר לו השם לישעיה, ישעיה תחזור, ותגיד לו שהוא יחיה עוד. חזר, אמר לו, רגע, רגע, אתה לפני כן אמרת, אני הולך למות, ואתה עשה בדוי. ועכשיו אתה אומר ככה? אומר, כן, ככה שם אמר לי. אמר, לא, אני לא מאמין לך. תן לי סימן, שהשמש תחזור אחורנית. חזרה השמש אחורנית. אריוך, התעורר, אמר, למה כל כך הרבה זמן אתה תלמיד לישון? ככה הרבה זמן, וככה נעשה. אז הוא שלח את נבוכדנצר, אמר, לכבוד, חזקיה מלך ישראל, לכבוד אלוהי ישראל. אז נבוכדנצר לקח את המכתב חידרות, תהיה לקרוא. חזר, אמר לו, אדוני, לא ככה כותבים, קודם כל, אז בגלל שהוא, אז הוא חריב את המקדש. ולכן אנחנו בתפילה, כשגומרים את התפילה, אנחנו עושים עושה שלום במרמה, מה אומרים? הוא יעשה שלום, חג מבריא ורצון שיבנים את המקדש. בגלל עושה שלום שלו, נבוכדנצר, הוא חיליב את המקדש. אנחנו עכשיו עושים שלום, עושה שלום, שיבנה את המקדש. כתוב שאמר לו, אם מחות ועד צירוך נעל, אם ייקח מכל אשר ריחה, ולא תאמר, אני העשרתי את אברהם. אז אתה תגיד, אני את הדורקסה, ואני העשרתי אותו. הקדוש ברוך הוא נתן לי את כל העושר הזה, ונתן לי אותו. אז לא רצה לקבל ממנו עושר. ואילו, כשירדו למצרים, אומר אברהם לשרה, תגיד, יא אחותי, היא יתב לי בעבורך, וחייתה נפשי בגללך, אומר, יתב לי בעבורך, יתנו לי כסף. אז אברהם אבינו, פעם לא אוהב כסף, פעם יתנו לך כסף. מה אתה צריך כסף מהמצרים הרעים האלה? אומר אברהם אבינו, לא, אני רוצה ללמד את בני ישראל, כשיבואו למצרים, ויעבדו עבודת פרך, ושלחו אותם משמה, ואחר כך יצאו ברכוש גדול. אני לקחתי מהם על חשבון, לקח מפרעה על חשבון, הרכוש הגדול שלוקח מהם. אומר לו, הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, ברית. אבל במה ידע כי הרשנה? אומר לו, קח לי עגלה, קורבנות, קורבן עולה, קורבן שלמים, קורבן חטאת, תחפרו על בני ישראל. אומר אברהם אבינו, תינא, בזמן שבית המקדש קיים, בזמן שאין בית המקדש קיים, מה יעשו בני ישראל? אמר לו, יקראו פרשת איזה מקומן, יקראו פרשת איזה חטאת, יקראו, משנה מה פורים שפתנו, במקום זה, אז משנה מה פורים שפתנו, אז קוראים את הקורבנות, זה במקום. כתוב על בי ישמעאל, פעם קרא בשבת, והטה. ויש אומרים, לא הטה, אלא רצה להטות. אז יצא וכתב על
בפנקסו, אני ישמעאל, עברתי על סור בשבת, ואני כשבנה בית המקדש, אני אביא חטאת שמנה. אומר הרב חידה, מה זה חטאת שמנה? בשביל מה? יקרא פרשת חטאת, זו התורה, לעולה, למנחה, לחטאת, דעש, אמרו ש... תקרא פרשת חטאת וגמרנו. אומר, זה כאילו הקריב, זה לא חטאת שמנה, זה חטאת רזה. אני כותב על פנקסי, כי בלי בית המקדש אני אביא חטאת שמנה, כלומר, ממש חטאת. ועל זה אנחנו אומרים במוסף של ראש חודש, נעשה ונקריא לפניך את קורבן מוסף חודש הזה. הזה, אנחנו אומרים כמה פעמים, כמה ראשי חודשים אמרנו את זה. אז נכון, אנחנו רושמים עלינו בשמיים, כל ראש חודש אמרתם להקריב קורבן הזה, שיבוא בית המקדש, נעשה חשבון, כמה ותשלמו. זה כמו אישה שיולדת, היא צריכה להביא קורבנות. אישה ילדה בן שני, שלישי, רביעי, עשרה ילדים. והילד עשירי אמר לה בעלה, למה את לא מביאה קורבנות לבית המקדש? צריכה להביא? לא, הלכה להביא. בא להביא, אומר לה כהן, רגע, גברת, את יש לך עשרה ילדים? למה לא הבאת? אמרה, מצאתי רוצים, עכשיו אני מביאה. אמר לה, אין דבר כזה, את חייבת, כל ילד שילדת, את חייבת להביא עכשיו עשרה קורבנות, לא רק קורבן אחד. גם אנחנו לעתיד לבוא, נצטרך להקריב קורבנות של כל ראש חודש וראש חודש. וזה אמרנו תמיד דרך כאין מריצה. כתוב שאדם נגע באמת, אז הוא חייב שלישי ושביעי לעשות עליו מחטאת. יבוא המשיח, יחיו המתים, כולם יחיו. אז אם אדם נגע באמת, אז הוא חייב על אחת כמה וכמה מת עצמו שהוא תמה. אז אם כמה שכן, אז נצטרך להביא שלישי ושביעי לעזות עלינו. אז מה אנחנו נחכה שלושה שבעה ימים עד שנקביא קורבנות המקדש קורבנות? אלא אמרתי פעם, מי אמר שצריך שלישי ושביעי? הקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם תעמדו באיזה מדבר גדול, וזרקתי עליכם מים טהורים וזכרתם. ותהיו טהורים וגמרנו. אותו דבר אמרתי לכהנים. כהן, יש גבול כמה שנים יכול לעבוד בית המקדש. וכן לוי. יש גבול כמה יכול לעבוד בית המקדש. אמרו הכהנים, אנחנו זקנים. יבוא המשיח, אז מה ככה עשו אותנו בצד? יאמר הקדוש ברוך הוא, לא, זה חד פעמי, כל הכהנים מותר לכם להקריב קורבנות, כל הלוויים אתם יכולים להשאיר, יתנו להם את המעלה שלהם. בליל שישי זה ליל זין בחודש חשוון, אז מתחילים לומר ברך עלינו. למה תקנו? אז כתוב, מעט שהגיע אחרון שבישראל לקצה בבל. טוב, בזמנם היה צריך לקחת 14 יום מחג סוכות עד שנגיע לבבל. היום יש מטוסים, יש רכבות, יש מכוניות, יש. אבל למה אנחנו נחכה עד זין במר חשוון? כבר נגיד ברך עלינו, כבר למה מחכים לדבר הזה כולו? אז אומר חרן במסכת מסתענית, אומר, קבעו את זה בשביל רביעה,
מתי שריבעה ראשונה, ריבעה שנייה, וכבודי, אגב, כמרו עד שיגיע האחרון, וזה, כל המטרה היא בזאת. ויש הבדל בין בין שבח לבין שאלה. השבח הוא, אנחנו אומרים, משיב הרוח, אומרי דגשם. והשאלה זה בברכת שעית, אנחנו אומרים, מבקשים, בתן, טל, מטל, לברכה. לא רק זה, אנחנו אומרים, ורבי פני תבל, וסבת העולם כולו מטובה, מברכים שהשם ייתן לנו שפע ולכל העולם כולו. הגמרא אומרת שאנשי הכנסת הגדולה סידרו את התפילה, את תפילת יח, כל דבר לפי הסדר שלו. את רפאנו תקנו את זה בברכה שמינית. ברך עלינו תקנו את זה בברכה תשיעית. למה שדוד המלך אמר שבור זה רוע רשע, הוא דיבר את זה על העניין של גשרים. ורפאנו, אנחנו אומרים, רפאנו השם בני רפא, ברוך אתה השם רופא חולי עמו ישראל. ואילו באשר יצר, אומרים, אשר יצר את האדם מחוכמה, ברוך אתה השם, רופא כל בשר ומפרי לעשות. כאן אומרים, רופא חולי עמו ישראל. שם אנחנו אומרים, רופא כל בשר. הברכה השמינית נתקנה בשביל ברית מילה. אומר רבית יוסף, למה נתפלל רפאנו השם בני רפא? תתפלל שלא תהיה חולה, וגמרנו. אומר, לא, אחרי שחותכים ויוצא דם, צריך רפואה. אז זה היא הברכה השמינית, רופא חולה עמו ישראל. אבל אשר יסר, זה הולך על כל עולם כולו, רופא כל בשר ובפלי לעשות. כתוב בגמרא, אתם כרואים אדם, ואין עובדי כוכבים כרואים אדם. אז יום אחד בא, שאל קיסר, אמר לו, איך אתה אומר דבר כזה? איך אתם, מה, אנחנו לא בני אדם? אדם אתם, כך אומר יחזקאל, אתם כרואים אדם, ואין עובדי כוכבים כרואים אדם. איך זה? אמר לו, תן לי זמן, אתן לך תשובה. הגיע העד שלהם. בהם אוכלים בעד שלהם תנגול הודו. ככה יש להם בשגעון שלהם. במולה שלהם. טוב, אז הוא לקח אותו. אמר, תראה, אני זה אוכל תנגול הודו, וזה אוכל תנגול הודו. תראה, הוא לקח בשר ירוק ואוכל. אין לו מה לאכול. הוא לקח איזה מין עלה ככה אוכל. אבל כל אחד הפיע עושרו, ככה אמר לו. טוב, שתק. הגיע פסח, אולי בוא. בוא תראה כמחד פסחה. מן, יש, תראה, יש. אני פוחד, דגית השמות, אולי נמצא פה. יש גון חסד, הרים של בשר, הרים של יין, גבעות של אוכל מחלקים. תראה כמה שמחלקים, נותנים. יוקד לו, אין, נחלו בי. יושבים ונותנים, כל הזמן נותנים, וזה אתה. אמר לו, עכשיו אני אסביר לך. גבר, לשון גבר זה יחיד, גברים, לשון רבים. איש, יחיד, אנשים, לשון רבים. אדם, יחיד, אין אדמים, אין אדמים. אדם, אדם. אבל אתם כרואים אדם, אתם עם ישראל כרואים אדם. למה? אתם כולכם כמו גוף אחד, כולכם מחוברים ביחד. כמחוברים ביחד, זה אתה רואה עכשיו, מה שעושים גם חג הפסח, כל הדברים. הקשר הראשון שהיה לי עם האדמו"ר מחב"ד עליו השלום, זכותו תגן עלינו ועל שם כל עמו ישראל, אז זה היה שבא אחד, מחסידי חב"ד, הביא לי כפר חב"ד. אמר לי, תראה, זה כפר חב"ד, האדמו"ר אומר, מדבר, תראה מה, איזה יופי. אני קורא שמה, אז הוא אומר, כך כתוב שמה, למה רק בפסח עושים כמחד דפשחה? ולמה בסוכות לא עושים? לכן האדמו"ר תיקן
שגם בסוכות ישלחו אוכל לעניים. אז אתם תראו לכם, בא חסיד חב"ד, ונותן לי, חשב שאני אגיד, אוי, זה יופי, לקחת לי את העיתון כפר חב"ד, אמרתי, איזה רב יש לך? עשיתי לו ככה. וואו, תגיד אחד, יש חב"ד דבר כזה, אם היה יכול לקרוע אותי כדג ביום הכיפורים, היה עושה את זה. אמרתי, מה מחדש? כתוב בזוהר הקדוש. ואנחנו רגילים כל אלה סוכות, עושים גם כן אושפיזים מחלקים לעניים. מה מחדש הרב שלך? אז הוא תרגיז, הלכתי אצל לרב חודוקוב, המזכיר של האדמור. אמרו, תראה, רב אחד ככה אומר, אמר, זה חוצפה כזאת, אני אגש לאדמור לדבר איתו. ניגש לאדמור, אדמור אומר, מה? אני אמרתי? אני אמרתי שכך כתוב בזוהר. אני אמרתי ככה כתוב בארי הקדוש. זה אני אמרתי, לא שאני ממליץ בדבר, עצית דבר כזה. רק אני אמרתי לחדש את זה. וזה היה הקשר הראשון שלי איתו, ולכן אחר כך שיתי את לו, יצא וליבה, זה היה כל הקשר. אז מה העניין? כתוב, ספה זורה ישראל. או כתוב, ישראל חבל נחלתו. מה זה חבל, מה זה ספה? אומרים חזל, ספה, תתן לו מכה, כל גופו מרתת. חבל, אם תגע בחבל שלו, איך מקצה לקצה, תגע בקצה החבל, כל החבל תדנד. אם יש יהודי סובל בקצה העולם, אנחנו מתפללים עליו, כואב לנו. ישראל חבל נחלתו, אנחנו כולם מחוברים, כולם קשורים אנחנו. אם יש טוב לאדם בקצה העולם, איך אמר? נתת שמחה בלבי מעד דגנה ותירושם רבו. אנחנו שמחים בו. זהו כוחו של עם ישראל. חבל נחלתו, ספי זורה, איחוד וקשורים עם ישראל. הדוגמה, ורבי פני תבל וסבעת העולם כולו מתוח, אמר ביוחנן, אוי להם לאמות העולם, לא יודעים מה שאיבדו. היו מקרבים 70 פרים בחג הסוכות בשבילהם, כנגד אומות העולם. והם לא יודעים מה שהם מאבדים. גם עכשיו, אנחנו פעלים שכל העולם כולו, אנחנו בנוסח שלנו, כדו, ברבי פני תבל, בסבת העולם כולו מטובח. כתוב, לעולם אדם יסדיר תפילתו. פירוש הדבר. בראש חודש, יש חודש מלא ויש חודש חסר. או ברכת הלבנה, הכי טוב לי. ברכת הלבנה. פעם קורה שאני מברך ברכת הלבנה, מרחק 30 יום מברכת הלבנה של חודש שעבר. אז מהדין, אסור לך לברך בלי שתסדיר את התפילה שלך. כלומר, תיקח סידור ותקרא. או, כמו שהיו עושים, אחינו אשכנזים פעם, עכשיו ביטלו את זה, היו עושים בכניסה לבית כנסת, לוח גדול, אותיות קדוש לבנה, שם היו עולים ומסתכלים על הלוח, וכך היו מברכים, מסידור קדוש לבנה. אז צריך להסביר תפילתו. אז עכשיו, בברך עלינו, אדם, כבר שנה, חצי שנה לא אמרת ברך עלינו. אז לפני התפילה, בליל שישי, תקרא את ברך עלינו. אומר הרמ"א, אם אתה מתפלל בסידור תפילה, אתה לא צריך. אומר המשנה ברורה, כדאי להחמיר כדעת מרן לבית יוסף, גם אם זה שיחזיר את תפילתו. יקרא את הדבר הזה כולו. הייתי פעם בחתונה, בליל זין לחודש מר חשוון. התפללנו מנחה, ואחר כך היו צריכים לערוך חופה, והיה כבר שקיעה. אמרתי אחד, אמרתי לו, תשמע, אתה יודע, ברך עלינו בעל פה? אמר לי, כן, אתה מחייך את החכה רגע. אז אמרתי לו, תגיד עכשיו, ברך עלינו בעל פה, בלי ברוך אתה השם, בלי שם ומלכות. אז עמדתי לפני ערבית, אמרתי לו, תגיד בכל רם. אמרו לי, היה שם רב אחד, אתה יודע, נוכח, היה שם רב אחד, מה אתה מחדש חידושים? אמרתי לו, למה לא? אני לא מחדש חידושים. עכשיו כולם מדברים ערבית. עכשיו פעם ראשונה שאומרים, ברך עלינו. איפה יסדיר תפילתו?
ما قال رباطاي هو عشان أمر ذي بعد بيه كل خمسة جدوا حرام أكبري شيء مرخوت هنا عشان مصدري متى تفرش كل خم على خم تاريخ شبليل شيء كحش دورت في لا وأدم يعور على ذي أو شريفناه كح بيكره يعور على ذي وعجب بذي عجب יש בגמרא מחלוקת, קודם כל יש לנו דין שור תם שנגח פעם אחר משלם חצי נזק ומגופו. שור מועד, אם נגח שלושה פעמים, אז משלם נזק שלם מעלייה, מחשבון בעל הבית. מה הדין אם השור הזה נגח בשבת, עוד שבת ועוד שבת? האם נהיה מועד לשבתות או לא? השור הזה בשבת הוא לא עובד, המשתולל, הולך ומכה. אז זה נקרא מועד לשבתות. או, המועד הזה נגח יום ראשון, שני, שלישי. או נגח יום ראשון, שלישי וחמישי. זה נקרא, לא נקרא, נקרא מועד או לא נקרא מועד. תגידו, מה אכפת לנו? אנחנו איפה יום שברים? איפה יש לנו יודע? יש נפקא מינה. אומר מגן אברהם, אם נאמר אנחנו שמועד צריך שיהיה מספר ימים, לא אחד אחר השני, אז אם אדם נגיד 90 פעם בליל שישי, ותן טל ומטר לברכה, לא שווה שום דבר. למה? אמרת את זה מצורף. אבל אם נאמר שאם קרב נגיחותיו, זה נקרא מועד, חג החמה, לא, עזוב את השור המועד, ועזוב את הבן אדם. הבן אדם דבר אחר, והשור דבר אחר. יש כל אחד ואחד, יש לה... יש לו את הדינים שלו. כי היה שור שבחודש ניסן היה מנגח. מרוב שהיה רואה את השדות ככה מלאים תבן וקש, והיה אוכל והיה מנגח. אז אין. אז ממילא למדו לא, שור שמועד בהמה לא מועד לאדם. ואומרים הצפות שאדם בר מזל. יש לו מזל, אז זה אחרת מהדבר הזה כולו. עכשיו ככה, למעשה, באדם שרוצה להיכנס לצאת בכל הספקות כולם, אם הוא ספרדי, יאמר רופא חולה עמו ישראל, ברך עלינו. רופא חולה עמו ישראל, ברך עלינו. יאמר 90 פעם. ואז אם הוא יתפלל והוא מסופק ואמרתי ברך עלינו, הוא לא אמרתי ברך עלינו, אז הנה אמרת 90 פעם גמרנו, אומרים משמה אמרת. ואם הוא אשכנזי יאמר ותן טל ומטר לברכה, יאמר את כל הקטע הזה, ואז כי אצל להם אין הבדל בין קיץ לחורף בין ברך עלינו לברכנו, אלא ותן טל ומטר לברכה, יאמר 90 פעם את זה, ואז אומר, אם הוא מסופק, אנחנו רואים, מסתמה כבר אמרת את הדבר הזה כולו. אם אדם התפלל ואמר ברכנו, והגיע לברוך אתה השם מברך השנים, אמר ברוך אתה השם, נזכר אני אמרתי ברכנו, לא אמרתי ברך עלינו. אז יאמר למדני חוקיך, ויחזור ויאמר ברך עלינו. אמר ברוך אתה השם מברך, לא יכול להגיד למדני חוקיך, אין פסוק כזה ברוך אתה השם מברך למדין חוקיך, אין פסוק כזה. אמר מברך, יאמר ברוך אתה מברך, יגיד מברך השנים, במקום יעשר ויאמר למדין חוקיך, יעשר ויאמר ותן טל מטר לברכה. התחיל מילת תקע, אז תאריך אדם לזכור. וכאן יש מחלוקת בין משנה ברורה לכף החיים. משנה ברורה אומרת, חכה עד שמע קולנו. כף החיים אומר, אולי תשכח עד שמע קולנו. עכשיו תאמר. בקיצור, הגיע לשמע קולנו, כי אתה שומע תפילת כל פה, ותן טל מטר לברכה. לא אמר, אמר ברוך אתה, יגיד
ותן תן למטרה לברכה. אמר ברוך אתה השם, לא אמר שמע קולנו, אמר ברוך אתה השם, אז יגיד למדין חוקיך, ותן תן למטרה לברכה, ברוך אתה השם שומע תפילה. אמר שומע תפילה, עוד לא אמר רצה, אז יכול להגיד במקום, ותן תן למטרה לברכה. אמר מילת רצה, חוזר לברך עלינו. ברך עלינו ותקע בשופר גדול בהשיבה, ואת הכל חוזר. אמר יהיו לייצר אמרפי האחרון, למרות שלא עשה עושה שלום, לא עשה, אבל פי כן, זה כבר נקרא גמר תפילתו, וחוזר לתחילת התפילה. רק לא צריך לומר השם שבתי תפתח. אותו דין, אם אדם נמצא באלוהי נצור, שמע קדושה, באמצע אלוהי נצור, יכול טיפה לנענע את הרגליים שלו ולענות. אם תנענע וענה, אחר כך נזכר, לא אמרתי ברך עלינו, אז מכבר שנענעת ואמרת, ענית קדושה, כלומר גמרת את התפילה, תחזור לברך עלינו והלאה. אם לא, אז יכולת לא חייב לחזור מתחילת התפילה. אז לכן האדם ישתדל לקחת סידור בידו, או יומת 90 פעם, בכדי שאדם יצא מכל הספקות כולם בדבר הזה כולו. אתם תארו לכם, הכהן הגדול בבית המקדש, ביום הכיפורים, ואל תבוא לפניך תפילת עוברי דרכים בעניין הגשם בעת שהעולם צריך לו. אין לו מה לעשות הכהן הגדול, רק כדי להגיד. והגמרא אומרת, אבל איך, שפעם היה בחנה מדוסה, היה צריך, היה לו בשר, עד שקיבל בשר, היה לו הרבה זמן. אז אמרה לו אשתו, בשר צלי טעים, אבל אנחנו רוצים לאכול מרק בשר, אנחנו צריכים מלח למלוח. אז אמר לה, מה אני אעשה? אמרה לו, אז לא היה מלח מוכן, בתוך חבילה נערות. וכן היה, כל אחד לוקח סיר, והולך לחנות, שוקלים לו כמה אתה רוצה, קילו, אז לא היה קילו. אז זאת אוקייה, שני, אורות נותנים לו. הוא בא עם הסיר שלו, אומר לבעל המכולת, אני צריך 10 גרם מלח. מה זה 10 גרם מלח? אבל כן, אני, יש לי מעט בשר, מספיק לי 10 גרם. לא, שם לו 10 גרם. זה כאן בסיר לקח את זה, והלך, פתאום מתחיל גשם לרדת. אמר, ריבונו של העולם, כל העולם כולו בנחת. חננה בנך בצער, אם יבוא גשם על המלח, אז המלח יהיה נמס, אי אפשר למלוח בו. מה נגד אשתי? אז פסק. פסק הגשם. הגיע לבית שלו, נכנס, אז אמר, ריבונו של העולם, כל העולם כולו בצער, וחננה בצער, שירד הגשם. וירד הגשם. איך הוא... אז אמרו, מה העיר התפילה של הכהן הגדול? כלפי, אז הגול הזה תפתנו, ראש הישיבה, הגאון רבי זרעתי עליו השלום, היה מספר שהיה רב אחד, שלא היה לו מעיל של גשם, בא לפלל מנחה, אז ירד מטר, ממש מטר. אמר לו אחד, אדוני הרב, אני אתן לך את המעיל שלי, ותלך לבית שלך, ואני אשלח מישהו עם מעיל, לקחת את המעיל ויביא את זה אליי, ואני אלך לבית. אמר לה, לא, תחזוב אותי. לא. איך אתה הולך? אז ספר מורה מרבן ראש השיבה, יצא החוצה, אמר, אסתני שוויה. תחכי קצת לגשם. עד שאני אגע לבית שלי, הלך לבית שלי, אנזל, אנזל, שירד, שירד, ירד הגשם. זה היה דורות כאלה שהיו שולטים גם בגשמים וגם בדברים האלה כולם. חזון איש עליו השלום כתב בספרו פירוש על ברכת אשר יצר. אשר יצר אדם בחוכמה, ברוב הנקבים לקבים, חדולים חדולים,
אם ייפתח אחד מהם, יסתם אחד מהם, אי אפשר לחיות. אז ידוע השאלה, אם אדם יעצום את העיניים שלו, לא יכול לחיות רגע אחד, אלא פה מדובר במעי אמו. אז הוא כתב פירוש ארוך על זה. אז אני באתי, אמרתי לו לחזון איש, מה כבודו כתב? אני הייתי בן בית אצלו. מה כבודו כתב? כבר הרב אבו דירהם, כבר כתב על זה פירוש ארוך. וכבודו כמעט הביא מהפירושים שלו. אמר לי, מי זה אבו דירהם? אמרתי, מה כבודו? לא יודע, לא יודע אבו דירהם. מה, מי זה אבו דירהם? נזכרתי שהוא חזון איש, הוא לא ספרדי. אני אמרתי לו, הרדה. הם קוראים לו אבו דירהם, הרדה, רבי דוד אבו דירהם. אנחנו קוראים לו הרב אבו דירהם. אז אמרתי לו, כתב. הבאתי לו, ראה איזה מנכון, יפה מאוד כתב. לא ראיתי את זה, לא הייתי, אני כותב פירוש על אשר הצער. לפחות האדם פעם אחת בחיים שלו, ייקח את אבו דירהם, ויקרא את הפירוש על אשר הצער. לא, זה אדם בחוכמה, ברור לקווים לקווים, חלולים חלולים. איך שהאדם נברא בתוך מעי אמו, נוד מלא, אין אוויר, חי, איך, אפלה ואפלה. דבר, רופא כל בשר הוא מפלי לעשות, זה דבר אפלה ואפלה, איך שאדם נמצא במעי אמו. אז אם אדם רק יקרא את זה, ילמד את זה פעם אחת עם הפירוש, אז יראה כמה שחשיבות יש לברכה הזאת. יש בגמרא אומרת, ומה ראו לומר גאולה בשביעית? אמר רבה, מתוך שעתידים להיגאל בשביעית, לפי כך קבעוה בשביעית. והאמר מור, בשישית קולות, בשביעית מלחמות, במוצאי שביעית בן דוד בא, הגמרא אומרת, מלחמה נמה, התחלתה דגאולה. אנחנו לא מחכים על שביעית, צוב שביעית, אנחנו מאמינים, בני מאמינים שהמשיח יבוא היום. כל יום ויום יבוא המשיח. אז יום אחד אני אמרתי, אנחנו עם ישראל סבל הרבה צרות. בתקופה שלנו לא היה צרה לעם ישראל כמו השואה. לא היה. חג פה בארץ, היום אוטובוסים מתפוצצים, היו מחבלים, היה הרבה צרות. אז אני אמרתי שלא, אנחנו איננו, לא צריכים שחבלי משיח. המשיח יבוא בלי, מספיק סבלנו. אז עיתון אחד בעיתון שיוצא במאה שערים, כתב בעיתון, הרב אליהו לא מאמין במשיח. זה מה שאומר, אין חבלי משיח וכל זה. אז אני יכול לכתוב בעיתון שאין, לא יתנו לי. אבל יש רב אחד היה קשור איתי, אמרתי לו, תשמע, המשיח יבוא, אתם, שכתבתם בעיתון, יהיה לכם חבלי משיח. לנו לא יהיה חבלי משיח. אתם יהיה לכם רק יהיה. אתם לא מאמינים שסבל שסברנו זה חבלי משיח. ודאי, מספיק הסבל שסברנו, איפה היה בעולם מצב כזה כמו של השואה. אז מגיע לנו משיח בלי חבלי משיח. ועוד, כתוב שצריך מלחמת גוג ומגוג, עניינים. אנחנו אומרים את ההפטרה של מלחמת גוג ומגוג. אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, הוא משלמה פרים שפתנו. אנחנו אומרים בפה שלנו את הדבר הזה, זה כבר משלמה פרים. משלמה פרים זה כבר מועיל הדבר הזה כולו. אנחנו מאמינים בני מאמינים. גאולה קרובה. משיח קרוב. כתוב פתאום יבוא. פתאום, אדם לא יכול לתאר לו מה זה פתאום. בדרך כלל, היום, אנשים שרים למשל,
قد فيلم مش مدبرين بالكنيسه مدعين لعتنائيين نحن روتين ندبر كخه تكتبوه بعيتون محار كخه عسينه محار كخه مريب للراديو ونحن محار مدبرين كخه تكتبوه كخه مدعين لهم از يا مسيح لو ما ديع متى يبو بتقوم يبو اخ يبو بتقوم حلو يدعين بعد دبر كتب بجمره ويش رشي ويش صفوت شلو حركم على حد على شني بدلك لا رشي وصفوت אומרים מרשי וצפות, המשיח בית המקדש יכול לבוא בלילה. כתוב במשכן, ביום בונים אותו, אומרים הצפות, זה כשאדם בונה. אבל מקדש העתיד לבוא, בנוי ומשוכלל ירד בשמיים, וגם בלילה יבוא. זאת אומרת, אדם צריך להתכונן, אני ישן עכשיו, אני יכול לקום מחר בבוקר עם בית המקדש. מקדש מוכן על מכונו. יראו עינינו וישמח לבנו ולאט הגואל ובניין הראל ומירה בימינו אמן. קהל הקדוש מתבקש לא להפריע לרב לצאת, תודה.